בוקר טוב חברים, ברוכים הבאים לבלוג נוסף. היום יום שישי, אני בדרך לקנות חלות, כל הסידורים של השבת, ועובר כאן באופיר סוכנויות בנתניה, ופתאום אני קולט מצד שמאל פורד ברונקו. פורד ברונקו ראשונה שנחתה בישראל, כנראה ככל שאני מכיר. בואו ניתן הצצה עד שיגיע באופן סדיר ויגיעו עוד גרסות, סתם לקבל איזושהי אינדיקציה, מה אומרים? טוב, אז ככה ממש בריף מהיר, כי יש לי עוד הרבה סידורים, אבל נחמד שתראו. מדברים על פורד ברונקו, זה האוטר בנק, זה בעצם הגרסה העירונית הכי מעודנת שלהם, ככל שאני מכיר, מנוע 1.5, 180 כוחות סוס. היה לנו ברור שהיא תגיע ביבוא מקביל קודם כל, אז הנה, היא הגיעה באמת ביבוא מקביל. יש את הגרסאות היותר חזקות שלה, גרסאות השטח החזקות שלה, שנראות גם יותר אגרסיביים, צמיגים יותר גדולים, עם, קיצור, עם כל המאפיינים שאתם רק רוצים לשטח. בואו נקבל הצצה פנימה. הרבה אני לא יודע לספר לכם, כי באמת לא נערכתי לזה יותר מדי, אבל היא מגיעה בתקינה אמריקאית, אני מניח, או קנדית. מסכונצ'יק קטן יחסית, צנוע, אני לא רואה פה איזשהו ממשק בעברית. למטה יש לנו מקום להניח את הטלפון. זה לא עמדת טעינה, עמדת טעינה אלחוטית נמצאת כאן. בורר מצבי נהיגה, אוטו הולד, פארקינג. זה המצבי הנהיגה. בואו נראה גם מה יש לנו כאן. יש לנו כאן נורמל, אקו, דרייבר דור בסדר, רגע נגיד לו תודה, לנו אותך, אין דלק, בסדר, אוקיי, מצב אקו, סנד, נורמל, ספורט. בקיצור, בעיקר היא נועדה לעולמות הכביש, אבל גם יש לה איזשהן יכולות שטח מסוימות. אני מזהה פה בליינד ספוט דיטקטינג, אני מזהה פה מערכת סאונד של ביו, גם מערכת טובה שפורד הולכת איתה. בסך הכל לא נעשה להם סבוטאז', רק נציץ כאן מתחת. מושבי אור משולבים, מושבים חשמליים כאן מאחורה, הגה יחסית קטן, סולידי. מה עוד יש? בואו נלך לצד שני, נציץ גם שם. גם כאן מושבים, צבע, הייתי מגדיר אותם כחול, ירוק, לא, כחול. גם משולבים, מאחורה אני מזהה שקע 120, רגע, כן, 150 וואט, AC, זאת אומרת שקע כוח, אבל אין פה יציאות USB, אבל אתם כן יכולים לבוא עם, עם המתן שלכם והשקע שלו. נציץ בתא המטען. אני מזהה כאן מצלמה מאחורה, אפשר לפתוח גם את החלון בצורה כזאת, מגניב, אפשר להעמיס כאן דברים בקטנה אם אתם רוצים. שקע 12 וולט, בואו נראה, יש כאן את המפשיר עדים, תראו איך זה מורכב בצורה די הזויה, גם מצד שני, ודור, חשמלי זה לא, אבל יש לנו פה שטח העמסה, אני לא יודע כמה ליטרים הוא באמת. אני גם ברגע זה ממש רואה את הרכב ונותן לכם את הבריף הכי מהר שאני יכול. זה מדליק את האורות. אני אוהב את הגג הכפול הזה, יש פה קטע מגניב שיש את הגג, החלק הקדמי עם הסאנרוף, יש פה עוד איזושהי הגבהה. עוד הצצה קטנה וזהו. אז הנה, Welcome to Israel, פורד ברונקו. זה המתחרה אולי של הרנגלר, הרנגלר הסטנדרטי, הספורט. מחיר שלו בישראל 390 אלף שקל, זה המחירון, אני מאמין שזה נורא תלוי בעסקה שלכם. אתם בעסקת מזומן או טרייד, זה יכול להשתנות בין 390, 370, 375. כל עסקה והיא, הפנים, החזות, הפרונט של הברונקו מאוד מאוד ברור. הם הלכו כאן על עיצוב מאוד מאוד מובחן. כל נושא הרדאר נמצא כאן, מצלמה קדמית, אני לא רואה, יכול להיות שהיא מסתתרת לי כאן איפשהו.
מה עוד? יש כאן מצלמה, כאן כל נושא הרדארים, הכל נמצא פה בעצם. יש לנו פה מקום למפתח, אני לא יודע אם זה קילס, אני מניח שזה קילס, אבל כן, זה כן חשוף. זהו, מה אתם אומרים? חבר'ה, פורד ברונקו בישראל, אמנם לא באופן רשמי, היא כנראה אחת היחידה והראשונה כרגע שנמצאת כאן. סך הכל מידות נאות, היא נראית לא רע בכלל, אני חייב להודות. מתחרה מעניינת לרנגלר, איך יכולות השטח שלה. אני אפילו לא יודע להגיד לכם אם היא 4x4 קבוע. אני לא ראיתי שם אופציה של נעילות או משהו. מה שכן ראיתי זה מצב חול וכאלה, שבטח עושה כל מיני מניפולציות של מחשב. בואו נצלול רגע למטה, נו מה, אנחנו כבר פה. יש מיגון, אני לא רואה דרייב שפט. לא, אני לא רואה דרייב שפט, לכן אני מניח שהיא בהנעה קדמית. וזהו. אז יאללה, Welcome to Israel, Ford Bronco.